אז גם האופנוע שלכם בין כמה שנים והמערכת פלטה שלו קיבלה איזה צבע חום של ישן ובא לכם שזה יראה חדש ונוצץ, קבלו מדריך ביתי לחידוש והברקה של מערכת הפלטה מקצה לקצה. מתחילים. אז זה היאמה טנרה 700 שנת 2020 שלי, והנה מערכת הפלטה יוצאת מהמנוע, עוברת מתחת למנוע מהחלק התחתון ועולה לפה אל הדוד המקורי. כמו שניתן לראות, על המערכת כבר נראית שהיא עברה כמה דברים ואנחנו עומדים לחדש אותה. אז המצרכים הנדרשים למתכון הזה נורא פשוטים. יש לנו את הסאנו 00 מנקה אסלות, מכירים? זכור לכם מהצבא, עלה 8 שקלים, ומטליות מיקרופייבר שעלו 6.5 שקלים ל5 יחידות, וזה החומרים שצריך. מעכשיו מתחילים לעבוד. אז דבר ראשון אני אפרק את כל האלומיניום שיש מסביב לסעפת כדי שתהיה לי גישה. אני עומד להוריד את זה עכשיו ואז נתחיל לשפשף. אוקיי, אז בכלים ביתיים לחלוטין הסרתי ממערכת הפלטה את מה שיכולתי, ועכשיו מתחילה העבודה. שימו לב מה קורה לסעפת כשאני שופך את החמודי הזה. אתם רואים את התהליך הזה? נותנים לזה רגע לשבת, ואחרי שזה יושב מתחילים לשפשף. ככל שמשפשפים, החום הזה יורד ונחשפת הסעפת פלטה בצבע המקורי שלה. אז פה כבר שפכתי חומר ונתתי לו לשבת, ועכשיו אני רק מתחיל את השפשוף, וכבר תראו איך הצינור הזה, השמאלי, איזה צבע הוא מקבל כבר על ההתחלה. מגניב, נכון? עכשיו, בגלל שהלכלוך, הבוצה הזו, החלודה הזו, כל כך עמוקה לצינורות, יש לחזור על הפעולה שוב ושוב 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 ושוב. נתיבי לכת יכולים גם לשפוך את החומר על חלקי האלומיניום האלו, וזה מבריק גם אותם. והנה הסעפת אחרי הניקיון. נכון, היא לא נראית חדשה לגמרי, כי בכל זאת היא עברה חיים, אבל היא בהחלט נראית מחודשת והרבה יותר יפה לעין. אפשר לראות גם את האידרס שיוצאים מהמנוע, וגם את המיד פייפ שקיבל מראה חדש, לעומת החום שהוא היה מקודם, וכמובן הסליפון בסוף, ששוב, עבר חיים, אבל מראה חדש. אז השלבים לסיכום: מנקים את סעפת הפלטה, אחרי זה שמים חומר מנקה אסלות הכי פשוט שיש, כמו של הצבא, ואז עם מטלית מיקרופייבר משפשפים ומשפשפים, וככל שתעשו את התהליך עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה רק יגביר את המראה היפה והכסוף הזה של מערכת הפלטה. מי שלא רוצה להתלכלך בידיים, שישים כפפות. אני מושבניק, זה סבבה לי ככה. וזהו, המערכת לא תהיה חדשה, יצא מהניילון, אבל בהחלט ייתן לאופנוע מראה חדש, נקי, מחודש, ואנחנו מדברים כמובן רק על המראה של הסעפת. יאללה, לכו, תשפשפו.